שלום לכולם, כאן אורי מאיר צ'יזיק ואנחנו בפודקאסט שלי שעת סיפור, פודקאסט בו אני מביא כל, בכל פרק טקסט אחד מהספרייה שלי, ספרייה של המרכז להנהגת הבריאות, מספר עליו ומכיר אותו. היום אנחנו בפרק השביעי והיום פרק מיוחד עם טקסט מיוחד לקראת יום השואה. טקסט שמאוד מאוד קשור אליי ולמשפחה שלי ואני אספר לכם עליו. את הטקסט כתב סבא של אבא שלי. סבא של אבא שלי קראו פרסי פי בייקר. הוא היה בריטי, הוא לא היה אופה, כמו שהייתם חושבים מהשם שלו, בייקר. היה לו מפעל לייצור מכחולים, ממש כמו שהיה לאבא שלי עד לפני מספר שנים, והוא היה ציוני נלהב, הוא היה מזכיר ההסתדרות הציונית באנגליה. הטקסט הזה שמצאנו כתוב במכונת כתיבה עם כל מיני תיקונים, קיבלתי אותו לפני כמה שנים באנגלית, נכתב בשנת 1933. בעצם ב-11 ביולי 1933, ממש שש שנים לפני תחילת מלחמת העולם השנייה, ושנה אחרי עליית הנאצים לשלטון, נסע פרסי פי בייקר לסיור בגרמניה וסביבתה. כדי לבדוק את מצב היהודים. ובעצם בעקבות הסיור הזה הוא יצר מסמך. מסמך שנשאר במשפחה, נכתב, כמו שאמרתי, במכונת כתיבה, ולקראת יום השואה לפני מספר שנים ביקשתי מאימי לתרגם אותו לעברית, ואני רוצה להקריא לכם פה את התרגום המלא. זה טקסט מאוד מיוחד, שמספר את הסיפור של איך הוא ראה את גרמניה מה... בצד שלו בסיור הקטן שהוא עשה שם בשנת 1933 ממש ממש לפני השואה. אז אמרנו 11 ביולי 1933 והנה הטקסט שהוא כתב. במשך קרוב לשישה שבועות הייתי בקשר רצוף עם יהודים גרמנים בקרבת הגבול הגרמני וכן ביקרתי בנירנברג ובקלן. הייתי בקשר עם יהודים מכל שכבות האוכלוסייה. פרופסורים, דוקטורים, עורכי דין, תעשיינים, אנשי עסקים, צעירים ומבוגרים מערים מרוחקות זו מזו. ככל שהצלחתי לדובב אותם, כול, כולם תיארו את חייהם כגיהנום ממש. מרבית יהודי גרמניה מודעים רק לקשיים הכלכליים המוטלים עליהם בהדרגה, אך כנראה אינם מודעים לרדיפ, לרדיפות ולפוגרומים שסביבם. אלה ששמעו על, על כך חרדים כל כך, ומפחדים לדבר ולדווח על האירועים, עד שאפילו מחוץ לגרמניה קשה לדובב אותם בנושא. בשדרות, במסעדות ובאתרים ציבוריים שניהלתי שיחות, שיחות בלחש, שבני שיחי שולחים כל העת מבטים לצדדים כדי לוודא שאיש אינו מקשיב להם. מלכתחילה התייחסו אליי בחשד רב, ורק אלה שעזבו את גרמניה בלי כוונה לחזור, ופגשתי רבים כאלו, דיברו בחופשיות בנושא. לעולם לא נדע את מספרם של ההתנכלויות האכזריות והאלימות נגד היהודים בגרמניה. אלה שדיו... שדיווחים עליהם הצליחו להגיע מחוץ לגרמניה מהווים רק חלק מזערי של מה שקרה. שתי חוברות שיצאו לאור בפראג מכילות רשימות ארוכות של פעולות אלימות וברוטליות שבוצעו על ידי הנאצים, כולל ברוב המקרים פרטים כגון שמות, מקומות, תאריכים ואפילו תיאור השיטה האכזרית כפי שבוצעה. פרט להעלאה על המוקד, אין הבדל בין הרדיפות של הנאצים את היהודים לבין פעולות האינקוויזיציה בספרד. ככל שניתן להבין מהיהודים שעזבו את גרמניה, וממספר יהודים ולא יהודים בגרמניה עצמה, לא נראה כל סיכוי לשיפור מצבם של יהודי גרמניה בעתיד הקרוב. להפך, הדעה הכללית היא שחומרת המצב רק תגבר. כל האירועים מצביעים על כיוון זה. ספר הדרכה למורים שפורסם זה עתה במינכן, הוא עתה המדריך הרשמי להוראת ההיסטוריה הגרמנית בבית הספר התורה, למטיף ספר זה היא, כל האומות מקנות בגדולתה הבלתי ניתנת לכיבוש של האומה הגרמנית. ולכן יצרו טבעת חנק שמטרתה להרוס את גרמניה. היהודים הם גורם זר, שהיו ועדיין הם הרסניים ברמה גבוהה ביותר ללאומיות, למרקם התרבותי. ולקדמה של גרמניה. סוף ציטוט. אמירות אלה מכוונות לכך שאלמלא היהודים, גרמניה כיום הייתה מדינה שלווה ומאושרת. בבתי ספר רבים ילדים יהודים מופרדים מילדים אחרים. לא מתירים להם להשתתף בפעילויות ספורטיביות ובאירועים אחרים. בחצרות בתי הספר התלמידים מחרימים אותם, והמורים הרחיקו לכת עד כדי כך שהם מסרבים לקבל מהם כריכים ואוכל. שהביאו כתרומה לילדים נזקקים. רוח זו של שנאה ואיבה סופגים צעירי גרמניה, וכל מי ששוחחתי איתו הודה שגם אם יחול שינוי בסדר הקיים בגרמניה, הרעל כנגד היהודים מושרש כה עמוק, שייקח זמן רב, לפחות דור, כדי לשנות מצב זה, אם זה בכלל ניתן. יהודים בגרמניה ומחוצה לה הודו בפניי כי הם חיים בפחד וברעד מתמיד, שהמצב המתוח של שנאה יוקדת כנגד, היהוד... כנגד היהודים, המופצת בעזרת יכולות הנאום וההסתה של מנהיגים נאצים כגון גבלס, גרינג, שטרייכר ועוד רבים אחרים, היא הוכחה נוראה לכך שבמקרה של ניסיון התנגשות בהיטלר, למשל, ולא חשוב על ידי מי, או במקרה של הרעה במצבה הכלכלי של גרמניה, או בניסיון להחליף את הסדר הקיים בגרמניה כיום, ניתן להניח בוודאות כי יתרחש פוגרום נורא בעוצמתו והיקפו כנגד היהודים. במקרה של מלחמה, היהודים יהיו הראשונים בחפירות הקדמיות. יש הסבורים כי פרוץ מלחמה היא הגזמה פראית של מוח הולני, אך האימונים הצבאיים האינטנסיביים של צעירים, בגר... צעירים גרמנים מכל הגילאים מתבצעים בעוצמה שלא נודעה כמוה עד עתה אפילו בגרמניה, מעידים באופן מובהק על מה שמתכננים המנהיגים, ואין זו הנחה מוגזמת, אף אם זה נראה כך. באופן רשמי, הוא כי 500 אלף גברים מובטלים גויסו לשורות ה-SA מאז שהיטלר התמנה לקנצלר. זאת בנוסף לצבא החולצות החומות, ה-HJ, ה-SS, ה-SH, אלה שנראה כי התפזרו, הצטרפו למעשה, לשורות ה-SA. בנירנברג וקלן ראיתי כל הזמן את אנשי החולצות החומות, צעירים, נערים וילדים, צועדים ברחובות ומוסעים במשאיות צבאיות, עם או בלי ציות במספרים השווים אם לא עולים על מה שנראה בגרמניה לפני המלחמה הגדולה, מלחמת העולם הראשונה. העיתונות הנאצית מפרסמת באופן קבוע מאמרים ארוכים המלמדים את הקוראים כיצד להשתמש ברובים, אקדחים וכל אמצעי לחימה אחרים. לאחרונה גם בנו מקלטים רבים נגד תקיפות אוויריות או גזים רעילים. התעשיות היחידות שפורחות הן תעשיות המייצרות מדים, ספרות צבאית, דגלים, צלבי קרס, תגים, תמונות של היטלר וספרות נאצית בכמויות עצומות. אין כמעט חלון ראווה שאינו מציג תמונה של היטלר, גדולה או קטנה. מחלונות הראווה של חנויות הספרים נעלמו הספרים של קנט, ניטשה, שופנהאואר, היינה וגתה, כל ספריהם של אותם סופרים דגולים שהשאירו את התרבות הגרמנית ויצרו את העושר הספרותי שגרמניה יכולה להתגאות בו. במקומם ניתן לראות חלונות עמוסים בספרות גרמנית חדשה, כמו מיינקאמפף, גרמניה החדשה ומאות נוספות של ספרים דומים. החרם השקט כנגד היהודים קיים ומתחזק בעוצמה. מספר חנויות מציגות עסק גרמני על כרזות של צלבי קרס גדולים רב מנספור, ובקלן יש שלט ענק בחזיתו של בית בו כתוב, היהודים הם מזלי נוערה. שלא לדבר על העיתונות הנאצית שעורכים שטרייכר, הוטר ורבים אחרים. מי שלא קרא פרסומים אלה לא יכול להאמין שאפשר ומותר לכתוב דברים כה מרושעים, כה שפלים וכה שקריים, כנגד עם שלם. ספר הטלפונים של נירנברג אינו מפרסם הודעות או מידע ממנוייו היהודים, ומרבית העיתונים יקבלו פרסומות מחברות מסחריות רק אם הן מלוות בהצהרה שהעסק נקי משליטה יהודית. לא יהודים, שיראו קונים בחנויות יהודיות, נכנסים לרשימה השחורה בעיתונות המקומית, במיוחד בערים הקטנות ובכפרים. העיתונות הנאצית מפיצה האשמות שקריות לפי נעשה שימוש בכסף היהודי בגרמניה לתמיכה בפעילות קומוניסטית המכוונת להרס גרמניה ולכן ממליצה לעכל רכוש יהודי כפי שנעשה לכספים של ארגוני העובדים הסוציאליסטים האנשים עימם דיברתי הודו כי הם חיים בידיעה שרכושם יעוקל אם יורע המצב הכלכלי בגרמניה. כולם מוכנים לאבד חלק מרכושם או מכספם אם יימצא אמצעי להבטיח את ביטחון שאר רכושם לעצמם או לילדיהם. גרמנים הנוסעים לחו"ל אינם יכולים בדרך כלל להוציא יותר מ-200 מרק לאדם לחודש. כדי לעזוב את המדינה יש להשיג ויזה מיוחדת בה יוצהר כמה זמן תישאר בחו"ל ומה מטרת נסיעתך. במידה והפקיד אינו מרוצה מאמינות הצהרתך, לא תוכל לקבל ויזה. סופר לי על סירובים למתן ויזות לנכים שבידם אישורים רפואיים על הצורך הרפואי לצאת לאתרי רפואה בחו"ל. כל מי שחייב במס אינו יכול לצאת מהמדינה. גם הוויזות למאושרים שזכו בהן מוגבלות לשלושה חודשים בערך. יש להגיש בקשה חודשית ל-200 מרק בצירוף הדרכון הגרמני לאישור. נאמר לי כי כל תקופת ההמתנה קוצרה באופן דרסטי, כך שההרשאות לצאת לחו"ל ניתנות רק במקרים חריגים. פגשתי בציריך משפחה של שש נפשות בציריך. שלמרות הכספים הרבים שהחזיקו בבנק בגרמניה, נאלצו להישאר בשוויץ ללא כל אמצעים. מאחר והתקופה שהורשו להישאר הסתיימה, והם לא יכלו לקבל כסף נוסף, אלא אם ישלחו את דרכוניהם לברלין. שם, חששו, יעוכבו הדרכונים מאחר שישהו בחו"ל חמישה חודשים. במהלך תקופה זו נאלצו להמשיך ולהעסיק צוות שלם של משרתים בגרמניה, מאחר ונאסר עליהם לבצע פיטורים. במידה והיו סוגרים את ביתם ולא חוזרים אחרי שלושה חודשים, היו נחשבים לעריקים, וכל רכושם וכספם היו מולאמים. מה קרה למעשה למשפחה זו אינני יודע, אם כי יכולתם לקבל 600 פרנקים שוויצריים לחודש, שניים מתוך השישה היו ילדים קטנים, מצבם כנראה לא היה כה קריטי. יש מקרים רבים של אנשים חסרי אמצעים, שאין ביכולתם לקבל ויזה, אך היו מוכנים לסכן את חייהם ולחצות את הגבול, הנקרא הגבול הירוק, לצ'כוסלובקיה ובלגיה. ממחן לבלגיה ניתן לנסוע בטראמפ. מסופר לי על יהודי עשיר מאוד, שפיזר את מרבית רכושו ורכש ויזה לעצמו ולמשפחתו לאתר בבלגיה. הוא שלח את משפחתו ישירות ברכבת, והוא עצמו עלה לרכבת באחן, ועם חלק מהרכוש בידו נכנס לקרון הטראמפ. ועבר בבטחה, אך בנוסף לדברי הערך שברשותו, החזיק אקדח טעון בשתי מחסניות. אינני יכול לאשר את אמיתותו של סיפור זה, אך הוא מראה את דרך החשיבה של אנשים בימים אלו. נראה שיש כיום חמש קטגוריות של יהודים גרמנים. לקטגוריה הראשונה אקרא ציונים אמיתיים, שעוזבים בכל מחיר. פגשתי כמה מהם שהעבירו את עסקיהם לחלק מעובדיהם, מכרו את ביתם ורכושם תמורת כל סכום שיכלו לקבל, והם ממתינים עתה במריאנבד ומקומות אחרים להזדמנות מתאימה כדי לעזוב לפלסטינה. הקטגור... הקטגוריה השנייה הם לא ציונים לשעבר, המגיעים אלינו בכמויות הולכות וגדלות ומודים שהתנועה הציונית הצדיקה את דרכה, ובמידה ולא הייתה קיימת, היה צורך להקים אותה עכשיו. הקטגוריה השלישית היא של מתנגדי הציונות, המאשימים את הציונים ברדיפות, ברדיפות שהם עוברים, אך בכל זאת הם מוכנים לבוא לפלסטינה בתנאי שיורשה להם להביא את תרבותם, מנהגיהם ושפתם הגרמנית איתם. כאשר הם נשאלים מדוע בכלל ברצונם לעלות לפלסטינה, הם עונים כי חוץ מזה לא נשאר לנו דבר. הקטגוריה הרביעית היא של אזרחים גרמנים ממוצא יהודי. הם תולים את אסונם וצרתם של יהודי גרמניה ביהודי המזרח, יהודים שברחו ממזרח אירופה לגרמניה, שכולם ציונים. הם אינם מוכנים לעלות לפלסטינה, מאחר ואינם יכולים לשאת את המחשבה של חיים בחברת יהודים מלבד. הם מאמינים כי התקופה תעבור אם היהודים ישמרו על השקט, יתרחקו מאור הזרקורים, ולא ינסו להגיע לעמד, לעמדות שלהם לעמדות שלהן אינם ראויים כיהודים. בקיצור, היהודי בגרמניה צריך להשלים עם כך שהוא נחשב לגזע נחות. זו הייתה הקטגוריה הרביעית. הקטגוריה החמישית הם יהודים הגרמניים הלאומיים. היהודים הגרמניים הלאומיים, כפי שהם קוראים לעצמם, הם לא מאה אחוז גרמנים, הוא כותב, הם מאה ואחת אחוז גרמנים. מסופר שהם הצביעו בעד המפלגה הנאצית בבחירות והם מוכנים להיות נאמנים לנאצים ולהתגייס לשורותיהם, אך היטלר אם היטלר יסלח לסבתותיהם היהודיות על טעותן בהולדת הוריהם. נקודת הור היחידה בענן הגרמני הוא העובדה שאיננה ניתנת להכחשה. שיהודים גרמנים צעירים, גם מהקטגוריה החמישית, פונים לכיוון לאומיות יהודית. מה שלא הצלחנו לעשות במשך 30 שנה, הצליח היטלר לעשות בן לילה. כל הגברים והנשים הצעירים מגרמניה שפגשתי הרגישו רצון פועם ונכונות לעשות כל מה שביכולתם לעזרת הלאומיות היהודית. כולם היו חברים בגוף ציוני כלשהו. רובם למדו עברית והכינו עצמם לחיים בפלסטינה, עם או בלי אמצעים. הם נפלאים וישמשו בוודאי ערך מוסף חשוב בבניית ביתנו הלאומי. מרבית הדור המבוגר של יהדות גרמניה לא ניתן להנאה. מאחר ושורשיהם נטועים עמוק מדי באדמת ארצם. חלקם הגדול אינו מוכן לעזוב, אך הדור הצעיר מצפה להתחיל חיים חדשים כיהודים, ויש לעשות כל מאמץ להצילה מהרס מוחלט של יהדות גרמניה. חרם על זכורות גרמניות בארצות שונות הוא בעל השפעה כלכלית על הסחר הגרמני, ואי אפשר להכחיש שהשפעתו מורגשת. השאלה הראשונה ששאלו אותי, לא יהודים שפגשתי, הייתה, האם זה נכון שהחרם על זכורות שלנו באנגליה מתרחב? והאם רק חברות יהודיות נמנעות מלקנות את מוצרינו? האם החרם יימשך, או אולי הוא נחלש? תעשיות הביגוד, הלבנים, מוצרי היוקרה וזרקי הכתיבה מושפעות במידה רבה מהחרם. אך המכה הקשה ביותר למסחר הגרמני הייתה העברת המסחר בפרוות מלייפציג, מה שקרם לאיבוד של מיליון עד שני מיליון פאונדס לשנה. אמנם החרם גורם נזק גדול גם לכמה יהודים, אך הם עדיין מקבלים אותו בברכה. מאחר והם מבינים כי זהו הנשק היחיד שעשוי להשפיע במידת מה בכך שיגרום למשטר הנוכחי לפעול כנגד האלימות של ההמונים שעד עתה קיבלו יד חופשית להשתמש בשיטות ברוטליות. יש להרחיב את החרם. פעילות ממוקדת כנגד תעשיות נוספות תגביר את המצב הבעייתי של הכלכלה הגרמנית ותכריח את המשטר הנוכחי לשנות את דרכי פעולתו. בנוגע להצהרתו של היטלר שהיהודים בגרמניה אינם גרמנים, יש למצוא בסיס למשא ומתן להוצאת הרכוש היהודי של אלה שמבקשים לעזוב את גרמניה ולהתבסס בפלסטינה. זה נשמע אולי הזוי, אך כך גם נשמעה הציונות למרבית היהודים ב-1896. בשלב זה, אין כל תקווה ליהודים הנשארים בגרמניה. זה סוף המסמך, מסמך מרתק. אולי נחזור uh, בעתיד uh, לעוד מסמכים שכתב פרסי פי בייקר. צריך לספר שפרסי וכל משפחתו, חוץ מסבתי ואחותה, נהרגו בבליץ, ההפצצות הגרמניות של uh, על, על לונדון ב-1940, במהלך מלחמת העולם השנייה. Uh, סבתי, שהייתה ציירת, ששמה היא הרות, הייתה בתו של פרסי פי בייקר, בייקר ואימו של אבי הייתה פה בארץ באותה תקופה, הקימה משפחה, אך היא נפטרה כשאבי היה בן 10 בשנת 1949. צריך לספר שמפעל המקחולים, שדיברתי עליו בהתחלה, נשאר לפעול בגרמניה, סליחה, מפעל המקחולים נשאר לפעול באנגליה, בלונדון, גם אחרי הבליץ ואחרי שהמשפחה חוסלה. אבא שלי ואימא שלי נסעו לאנגליה בשנת 1972 כדי להביא את המפעל לארץ. בזמן הזה גם כשהם היו באנגליה אני נולדתי, אני נולדתי בלונדון. ב-1979 הם חזרו לארץ והקימו מחדש את המפעל המשפחתי במעלות תרשיחא שבגליל. לפני מספר שנים אבא שלי יצא לפנסיה, היום הוא עובד בעיקר איתי. המפעל עדיין קיים ופועל במעלות תרשיחא, אך הוא לא שייך יותר למשפחתנו. זהו, זה סיפורו של פרסיק מבקר, אנחנו סיימנו. אני מזמין אתכם לעקוב אחרי הפודקאסט שלי, ואחריי, ואחרי המרכז הנהגת הבריאות, גם באתרים שלנו וגם ברשתות החברתיות. אני אורי מאיר צ'יזיק, ואנחנו ניפגש בפרק הבא.